שלום לכם הצופים, מפגש אקטואליה. אני אליהו בן און ואני שמח שוב להיות פה בכל שבוע בשיחות מרתקות עם אורחים מעניינים בחברה הישראלית. היום אנחנו הולכים לדבר על דיפלומטיה ועל העולם הנוצרי. לצורך העניין הזה שמחנו להזמין לאולפן אורח מומחה, השגריר עודד בן חור. שלום לך עודד. בוקר טוב, שלום. עודד, אתה היית שגריר ישראל בוותיקן, סיימת את תפקידך לא מכבר, ועשית תפקידים רבים בשירות החוץ הישראלי, היית בהודו, בארצות הברית, בעוד מדינות, שגריר במדינות הבלטיות, אבל אפשר להגיד שהפסגה באמת היא עשייה בוותיקן, הנציג של העם היהודי בכס הקדוש. מסכים להגדרה הזאת? אכן, אכן. תפקיד בעל משקל כבד, עם הרבה אחריות. אתה מייצג גם את העם היהודי וגם את ישראל, למרות שלא נשלחת על ידי העם היהודי. אבל אין מה לעשות, אין הפרדה בין השניים, לפחות מול הוותיקן. אז בוא נעשה סדר לצופים שלנו. הוותיקן זאת מדינה בעצם. מדינה לכל דבר, עם נציגויות, עם מערך דיפלומטי, עם שרים, עם היררכיה של ממשלה, ובראשה האפיפיור. ומדינה קטנה. מדינה קטנה, יותר קטנה בשטחה מהעיר העתיקה בירושלים. כן, אגב, העיר העתיקה לפני כמה שבועות היה טקס בנוטרדם בירושלים, 130 שנה לבניית המנזר הכנסייה מול השער החדש, וחנכו שם אלבום חדש, 130 שנה, השגריר של הוותיקן בא ולחצתי את ידו והתרגשתי שיש שגריר של הוותיקן בירושלים. אנחנו איכשהו שוכחים שהוא יושב בירושלים. אכן, הוא יושב, נכון, בדרומה של העיר, מאז ומתמיד. כלומר, כן. דוד פרידמן, השגריר האמריקני, כבר בא אחרי שהיה פה השגריר מאז ומתמיד של הוותיקן. נכון. אז בואו נדבר באמת על הוותיקן, הכנסייה הקתולית, ניתן כמה נתונים, כמה מאמינים, איך הפריסה הארגונית והמבנית שבראשה עומד האפיפיור. העולם הקתולי מונה כשני מיליארד אנשים, מתוכם 1.2 מיליארד קתולים, והיתר מתחלקים בין האבנגליסטים, האורתודוקסים וכתות אחרות, הם מפולגים ביניהם, משום שמוצאם מהעם היהודי, כמו שאתה יודע, וזה אחת הסיבות המוכיחות על כך, התופעה המוכיחה על כך. כמו שאמרתי, יש להם קרוב ל-200 נציגויות בעולם, יש להם עם כל מדינה, לדעתי, יחסים, והדברים האלה לא משתנים. כולל לא... בעולם הערבי, בוודאי, בוודאי, בוודאי. בכל מקום, אם כי מעמדם, ועל כך אולי נרחיב מילה או שתיים יותר מאוחר, די רעוע עד גרוע בעולם הערבי, כאשר אחד הדברים שאותם מכעיס, ומי שידע לעמוד על זה הוא האפיפיור לשעבר בנדיקטוס ה-16, יוזף רצינגר, שטען לכבוד הדדי רק במקרה של הדדיות בצד הערבי. הוא אומר, איך זה יכול להיות שכומר שלנו לא יכול ללכת עם הצלב על חזהו בריאד או בטהרן, והם בונים את הכנסייה, את המסגד הגבוה ביותר עד אז, ברומא לתפארת... הוא קיבל תשובה לטענה הזאת, שהיא מאוד הגיונית? התשובה הייתה במלל ודי מתחמקת, הוא לא אהב אותם בלשון המעטה, אבל גם קודמו. בתפקיד לא ממש אהב אותם. היחסים בינינו. אנחנו דרך אגב מציינים בקרוב 25 שנה לפתיחת היחסים. מאז הראשון. מאז ההחלטה, זה לא התחיל כשגרירות, אבל היחסים דה יורה, מה שנקרא, שהתאפשרו על ידי יוחנן פאולוס השני ב-93, הוא נתן את האור הירוק לפתיחת היחסים. אני הייתי השגריר הרביעי, תקופה מרתקת ביותר. היחסים האלה בנויים בעיקרון, לפחות מצד הוותיקן, על הסכם יסוד שנחתם אז ב-94, ואחר כך הסכם האישות המשפטית, שמסדיר את מעמדה של הכנסייה ואנשיה בארץ. להזכירך, זו כנסייה שיושבת פה למעלה מ-1,000 שנה. מעמד הקרקעות, מעמדם המשפטי של האנשים, תשלומי מיסים כמו ארנונה למשל, נושא סבוך, הסכם היסוד מונה כ-14 סעיפים. כל זה ב-93. 93, 94, והסכם האישות היה ב-96, אם אינני טועה. עדיין לא הגענו לסוף הדרך. יש עוד דברים על סדר היום. באותו הסכם יסוד שהוא נושא לדיונים שנתיים של דיאלוג, ברמת סגן שר חוץ בכל שנה עם הוותיקן, אבל אנחנו מתקדמים לאט. מילה אחת אולי לפני כן כדי להסביר.
אנחנו שואפים לנורמליזציה עם הוותיקן, ויכול להיות שהצד השני גם, אבל אלו יחסים שאין להם דומה במערכת היחסים שיש לישראל עם כל מדינות העולם, מהסיבה הפשוטה, במשך מרבית הזמן של 2000 השנים האחרונות או משהו דומה, העם היהודי שימש בתפקיד הקורבן ביחסים אלו, כך שהמטענים קיימים, ולא, הניחוש הסביר שלי הוא ש... אז בעניין הזה אני רוצה לשאול אותך, הזכרת את המבנה של הכנסייה הקתולית, כל מה שאמרת לא חל על שאר מאות המיליונים הנוצרים האחרים? לא, אין היררכיה דומה בעולם האבנגליסטי או בעולם האורתודוקסי, הם קודם כל לא מאמינים בהובלתו של האפיפיור. הם לא מכירים באפיפיור. לא מכירים עד כדי ניגוד אינטרסים. הם יודעים שיש, מנהיג לעם הקתולי, אבל הוא לא סמכות בשבילם כמו הסמכות... סמכות רוחנית וכלכלית. נכון. הם מחולקים לכל מיני כתות וכל מיני עדות וזרמים, וכל אחת מביאה את תפיסת העולם שלה. יש מי שמקדשת את העבודה, יש מי שמקדשת את יחסי המשפחה, את האדם עצמו, את אלף ואחת דברים. התפתחות מאוד מעניינת. ההתפתחות הזו ביחסים שלנו קיבלה את המפנה הגדול במאה ה-20. זה התחיל ב-1904 בפגישתו של הרצל עם פיוס העשירי שהיה אז האפיפיור. ממש לפני מותו, הוא מת באותה שנה או שנה לאחר מכן. ובא לבקש את ברכתו של פיוס העשירי לחזרתו של העם היהודי לארץ ישראל, פלסטינה דאז. אומר האפיפיור, אדוני, אני לא יכול להיענות לבקשתך, אני ראש הכנסייה הקתולית, ואתם רצחתם את... ממש במילה הזאת. אני לא בטוח שאתה רצח באותה מילה, אבל זו הייתה רוח הדברים. אנחנו מצד שני לא יכולים להתנגד לחזרתו של העם היהודי לארצו, אבל דע לך שאנחנו נמתין לכם שם עם הכנסיות והכמרים שלנו על מנת לנצר אתכם. אז הנה הדוגמה שהזכרתי בתחילת השיחה, עודד, שנוטרדם חוגג 130 שנה בירושלים, חוף שבטי ישראל, ואף אחד לא ניצר אותנו, כלומר עם ישראל בהקשר הזה, ניצח את אותה תחזית, נקרא לזה, עגומה מבחינתנו, כפי שראה האפיפיור ב-1904. זה נכון. עם זאת, אם אנחנו מדברים על זרמי עומק, יש דבר שחשוב שמי שמאזין או צופה בנו ידע, והיא העובדה שהתיאולוגים בכנסייה הקתולית לפחות, רואים בעובדה שיש היום למעלה מ-50% מהעם היהודי נמצא בתפוצות, בגולה, הוכחה לתקפותו של העונש האלוהי לשיטתם, אחרי חורבן בית המקדש, העם היהודי גלה לאיטליה, לרומא, ועובדה שהם לא חזרו עד היום. זו התפיסה שלהם. הדברים האלה עוברים מכומר למאמין, מכומר למאמין במשך מאות, אולי אלפי שנים עוד מעט, נקודה מעניינת, כלומר חצי מהעם היהודי נמצא במולדת ההיסטורית שלו וחצי עדיין בתפוצות, והם מאמינים או לא מאמינים, כפי שהאבנגליסטים מאמינים שבסוף כל היהודים יהיו פה? כן, אבל זה רק אמצע הדרך, משום שהם רוצים בסופו של דבר או מצפים להתנצרותו של העם היהודי כאשר יבוא המשיח. את זה מי שאוהב את האבנגליסטים לא טורח להסביר עד הסוף. זה חלק מתפיסת העולם שלהם. חלק מתפיסת העולם. אבל בינתיים אנחנו מקבלים בשמחה את האהבה שלהם. הם הידידים הטובים, רואים בישראל את התגשמות הנבואה. אגב, בעניין הזה אני חייב לספר לצופים שבחג הסוכות האחרון, בירושלים שלנו היה מצעד העמים, כ-60 משלחות מרחבי העולם במיטב הבגדים והמחצלות הגיעו לכאן באהבה ממש יוקדת לישראל, We love Jerusalem. ראית שהם נותנים לנו את אהבתם בחינם ואנחנו קיבלנו אותה בשמחה, למרות שאני מניח שיש חוגים חרדים שלא אוהבים את זה. אבל זה נכון לעולם הלא קתולי. העולם הקתולי, אתה אומר, יותר מתון באהדתו, אם בכלל, לישראל. כן, אבל זה גם על רקע החלשותו המאוד ניכרת של המעמדו של העולם הקתולי, קודם כל ביבשת העתיקה, ביבשת האם, הלא אירופה. פעם כל אירופה הייתה נוצרית, לאחר מכן קתולית. אבל זה כבר לא קורה. הם מאבדים כוח וגובה לטובת, לרעת האיסלאמיזציה, הגלובליזציה וחילוניזציה.
מעמדם במזרח התיכון מאוד מאוד ירוד ונחות, אין להם שום יכולת להשפיע על דברים, ובסופו של דבר הם משתמשים באיזון הקדוש. כאשר למשל בסכסוך הישראלי פלסטיני הם נוקטים עמדה מסוימת, היא תמיד תקבל איזון לטובת או לרעת הצד השני, תלוי בשאלה עצמה. הכנסייה לא יודעת להשיב היום, אין לה תשובות לשאלות האקוטיות של הדור הצעיר בנושאים כמו ניסויים חד מיניים, הפלות, אמצעי מניעה, המתות חסד, כל מיני דברים. אין להם עמדות בעניין. יש להם עמדות שהן מיושנות. ולכן עוזבים אותם מאמינים בעצם. נכון, זו הסיבה. אגב, אני חייב ברשותך לציין איזשהו פח קטן מעניין. במשך, וזה עד כמה הם לא עדכניים, במשך 20 שנה, במשך עשור, מ-1990 עד 2000, האפיפיור יוחנן פאולוס השני היה מועמד, שמו היה מועלה כמועמד לפרס נובל לשלום באוסלו במשך 10 שנים. ובמשך 10 שנים, יום למחרת או יומיים למחרת, השם היה מוסר מהרשימה, כי בראייתם של התהרנים, אנשי זכויות האדם הסקנדינבים, האיש נחשב לא פחות מרוצח. כן. רוצח מדוע? כי הכנסייה שולחת אל מותם, לפחות באפריקה, מיליוני קושים, ללא מה שנקרא הלבשה תחתונה, ללא אמצעי מניעה, והיא מסייעת למותם. ככה ראו את זה בראייה סקנדינבית. מעניין. נחזור להיסטוריה, אני זוכר את ביקור האפיפיור בירושלים 1964, הראשון שבעקבותיו גם נפתח כפיש האפיפיור שיורד מהר ציון, בואכה גיא בן הינום על יד הסינמטק של היום, זה היה ביקור היסטורי ראשון, אז כבר הייתה הוכחה שהוותיקן בדרך להכרה במדינת ישראל, כן. הביקור ההוא. כן, אבל זה לקח מ-64 עד, קודם כל, האפיפיור ההוא, פאולוס השישי, מת, ואחריו נבחר יוחנן פאולוס הראשון, שהחזיק מעמד בחיים חודש אחד, הוא מת, ואחריו היוחנן פאולוס השני, קארל וויטיווה הפולני, שבגישתו האוהדת לעם היהודי ולישראל, היו לו חברים יהודים מהעיירה ודוביצה, ששם הוא נכח, הוא ראה במרחק 60 קילומטר את מה שקורה באושוויץ. והוא הסכים ב-1993 לתת אור ירוק ליחסים. אבל זה הוא איש המפתח בעניין. הוא איש המפתח. אז העובדה שהוא פולני שחווה בילדותו קשרים עם יהודים, ואחר היה גרמני שגם כן נושא על גבו את מה שקרה בשואה. ועכשיו יש לנו ארגנטינאי שיש לו חברים יהודים. כלומר, זה פרסונלי, העניין של מה שהם חוו בצעירותם והשפעתם על המדיניות של היום. אם כי הייתי מוסיף, מי יוחנן פאולוס השני עבור בבנדיקטוס השישה עשר, יוזף רצינגר. הגרמני. הגרמני, שהיה לדעתי אחד מהטובים שבאפיפיורים בישראל, לא כל כך יודעים את זה. הוא לא פרש, הוא עזב בתרועה רועמת, אם כי הוא לא סיפר את הסיבה האמיתית. אבל הוא היחידי שכאילו הודיע על התפטרותו. הראשון בהיסטוריה של הוותיקן, הוא עזב משום שעיניו לא יכלו לראות את מה שקורה שם. כן. ראית את הסרט, אולי ראו המאזין הצופים, את ספוטלייט, כן. על הקרדינל בבוסטון, זה רק קצה קצהו של מה שקורה. איך נדבר על הבעיות שם? אבל נחזור לעניין של... אבל אני אומר, לא, בנדיקטוס השישה, הנוכחי, פרנצ'סקו, האפיפיור הנוכחי, הוא הוכחה נוספת לאובדן מעמדו של האפיפיור, לא בעיני הקתולים האדוקים, אלא השפעתו בעולם. כן. לא נשכח את השפעתו של יוחנן פאולוס השני. הוא היה מעורב, למה שמו היה מועלה לפרס נובל? הוא תרם רבות להפלת החומה בברלין, האפרטהייד בדרום אפריקה, הגלסנוסט, המספטון, המספנות בגדנסק. אבל אמרנו, האישיות של האחרון הנוכחי, שהוא גם מון מארגנטינה ויש לו חברים יהודים, לדעתך משפיעה על עיצוב המדיניות שלו כלפינו, כלפי ישראל? אני חושב שההשפעה מינורית, אם בכלל, משום שאין בעצם איזושהי מגמה מסוימת לטובה ביחסים האלה, גם לא לרעה מצד שני. אני חושב שבכלל הגישה היא יותר פופוליסטית, יותר כוללנית, ופחות לקדם נושאים שהכנסייה הייתה מעוניינת. ברשותך, יש דבר אחד שכן חשוב לנו לקדם ביחסים שלנו עם הוותיקן, בין יתר הדברים, והוא נושא הצליינות. הצליינות, יש לו היבט כלכלי גדול מאוד,
אנחנו בעד. אנחנו מאוד בעד, משום שיש לזה גם אפקט פסיכולוגי, כי אם כמו שהצעתי להם, הם ישלחו פרומיל אחד, מאותם מיליארד ורבע קתולים, קרי, 1,200,000 כל שנה, לבקר בארץ הקודש, שזה כמו החאג' בשבילם, ללכת בעקבותיו של ישו, אנחנו נביא. אז למה באמת זה לא קורה לפי דעתך, שגריר בן חורין? מה הסיבה שהקתולים לא באים בהמוניהם? ראה, זו גישה, זו שאלה טובה, משום שהמפת התיאורים של הקתולים בעולם מושפעת לא מעט מראשיה. בכל מדינה שבה יש אוכלוסייה קתולית גדולה, ישנו ראש, שזה בדרך כלל קרדינל או ארכיבישוף, הוא עובד בתיאום עם סוכנויות הנסיעות. יש להם סוכנויות שלהם, הם ממליצים על איזה מפת ביקורים יסעו, לאיזה מפה יסעו. סיוף גלילי, ג'רוזלם, זה לא חלק מהאמונה שלהם? הדברים קיימים, יותר מזה, אני חשבתי שחשוב שהם יבקרו גם במדינות ערב מסביב, ולא רק אנחנו, זאת אומרת, עסקות חבילה. הם יכולים ליהנות. כך שהנימוק הזה של למה הם נוסעים לבקר בישראל, ולא בכל מה שנקרא ארץ הקודש, שהוא שטח הרבה יותר גדול, כולל קפריסין אפילו. הסיבה היא לדעתי פשוטה, הם לא מקבלים את העידוד מהממסד הכנסייתי. כלומר, המדיניות היא לא לעודד בעניין הזה. לא יודע אם לא לעודד, כן, לא לעודד, לא נגד. אז פה נשאל את השאלה, האם הכס הקדוש עדיין רואה בנו, העם היהודי, מדינת ישראל, אחראי למותו של ישו? השינוי הרשמי שקרה היה בעצם, תראה, השינוי המרכזי שהיה קרה ב-28 לאוקטובר 1965, במסמך שנקרא נוסטרה אתאטה, שפירושו בימינו אנו, שהתקבל במהלך מועצת ותיקן 2, שבו היו כל הקתולים, המנהיגי הקתולים מכל העולם, 3 שנים ישבו חודש כל שנה ברומא וישבו על המדוכה בעניינים מאוד חשובים. כמו גישה להומוסקסואלים, עירוב נשים בתפילה. והנושא האחרון, המסמך האחרון, נוסטרה אתאטה, מדבר על היחסים בין הכנסייה לבין הדתות המונותאיסטיות האחרות, וסעיף 4 בו מדבר על היחס אלינו. הוא מזכה במשתמע את היהודים מרצח האל על ידי שתי אמירות. אחת, לא כל היהודים השתתפו אז בהסגרתו של ישו לרומאים. 2, אין חבות של אשמה על היהודים של היום בגין היהודים של אז. אז הם לא אמרו, היהודים לא רצחו את ישו, אבל באיזשהו מקום זה מסתייר. ושאתה היית בתפקיד החשוב הזה, שגריר ישראל בכס הקדוש, קיבלת יחס צונן, או יחס שוויוני, או יחס חמים? איך היית מגדיר את המעמד שלך? היחס היה מורכב, בגדול הייתה גישה מקבלת ומחבקת אפילו, לא מעט ידידים, מי שהיה סגן שר החוץ, והיום הוא ראש ממשלת הוותיקן, היה ידיד שהיה יוצא ונכנס מביתי, אנחנו עדיין ביחסים מצוינים. עם זאת, היו שם אנטישמיות, שמעת דעות נגד ישראל, שמעת ביקורת לא פשוטה, הם עשו את זה בחווה או בצינה, כי הם תמיד שומרים על איזון ברמת הנראות. אבל היה מכל הסוגים, מכל הכיוונים. עכשיו נחזור למילה הידועה, עד שיוצא השן לבן, עד כמה באמת המוסדות האלה הם דמוקרטיים, מה אתה יכול להגיד על האופי שבו הם מתנהלים ומשחררים בסוף את השן הלבן לבחירת המנהיג שלהם? הגוף הבוחר, הקולג' הקרדינלי, שהוא מונה בסביבות 180-190 איש, קרדינלים עד גיל 80, אז הם פורשים, לא יכולים להצביע, הוא גוף מאוד יצרי, עם המון זרמי עומק והשפעות, ואני יכול לספר לך ולצופים שהוא לא בדיוק הכי דמוקרטי, משום ששם הדברים מתוכננים מראש, מאחורי הקלעים, בחלקו, אני לא מדבר על, זה לא אבסולוטית, אבל בעיקרון, לא רק שהם בוחרים אפיפיו ואז השן הלבן, אלא שהם בוחרים גם מועמדים מאוד מאוד ברורים לשניים, שלושה סבבים הבאים. זה מחולק יבשתית על השפעות של דרום אמריקה. יכול להיות אפיפיו שחור בעתיד? דובר אז, כבר כמה שנים דובר על, למשל, הקרדינל ארינזה מניגריה, שהיה באמת איש מיוחד שיצא לי לפגוש אותו.
זה יקרה, הם יותר שמרנים, זה יקרה כנראה בתקופה מאוחרת יותר, כאשר הכנסייה תאבד דווקא ממעמדה. עכשיו נשאל איך הם מתמודדים עם גל הפרסום האיומים על תקיפות הומוסקסואליות והטרדות מיניות בעולם הזה. בעיקרון, הכנסייה היא מתנהגת כמו קיבוץ לכל דבר. הכביסה מכובסת בפנים. הקיבוץ של פעם. אלא שכמו שאמרת, הקיבוץ של פעם, גם הכנסייה של פעם. משום שהדברים יוצאים החוצה, בין אם זה וטי ליקס, שזה הדלפת מסמכים על ידי הוותיקן, בין אם אישים שמסיבה זו או אחרת רוצים לפגוע בה או לנקום, או אנשים לבחת סיבות אחרות. וכמובן, אנשים שרוצים שהצדק ייחשף ויראה לאור, כולל האפיפיור עצמו. וכבר התחילו לדבר על מקרים ועל חשיפות. אגב, הכנסייה הייתה עד לא מזמן מאוד אטומה מבחינה כספית, ניהול הכספים שלה לגבי כל המוסדות באירופה. חסוי. כספים, כסף שנכנס, אף אחד לא ידע לאן זה הולך. היא עשירה או שהיא בגירעון? היא שורדת. שורדת. היא הייתה אמורה להיות עשירה. יש לה נכסים רבים. יש לה נכסים שכדי להבן אותם, היא צריכה למכור או לבטל כנסיות, וזה דברים לא פשוטים. אז בואו נדבר על הכנסייה ונכסיה בארץ הקודש, בארצנו. כל פעם אנחנו קוראים על כל מיני שטחים שהכנסייה אולי בשכונת רחב או מקומות אחרים. מה מעמדה בעניין של הבעלות על קרקעות? זה חלק מאותו הסכם יסוד שעליו דיברנו קודם. ישנה רשימה לא קצרה של נכסים שהיו של הכנסייה או הכירה אותם, כמו גם שטחים שעברו יהודים אחרים, כמו הכנסת או בית הנשיא, נכון. בעצם בנויים על אדמות הכנסייה. אלו דברים שלוקחים זמן רב ומסע ומתן וצורת השיפוי וחלק מהדברים הם לא רוצים יותר. וזה יום יום מסע ומתן בין השגרירות של הוותיקן? לא, זה לא יום יום, אבל זה קורה אחת רשמית אחת לשנה, אבל גם בין התקופות. זה לא פשוט, זה לא קל. הכנסייה קשה לה להיפרד מארץ הקודש, היא נולדה כאן, היא נבנתה כאן. טרסנטה. שזה באיטלקית. האדמה, הארץ הקדושה. ארץ הקודש. המפגש עם ראש ממשלת הוותיקן, שהוא מספר 2 מתחת לאפיפיור, שמו פייטרו פרולין, קרדינל, ניצלתי את הידידות במיוחד לאור שתי ההחלטות המפורסמות של אונסקו, שאומרות שבתי המקדש לא התקיימו, לישראל אין זיקה להר הבית, הר הבית לא, אל-אקצא כן. חרפה במונחים היסטוריים. חרפה בעיני המתבונן, משום שהיו לא מעט מדינות קתוליות שהצביעו בעד בהחלטה של אונסקו. 4 או 5 מתוך ה-30 שהצביעו. ובאתי אליו ואמרתי לו, במסגרת שיחה שלנו בנושא אחר, אתה ודאי מודע, שאלתי אותו להחלטות האלה, הוא אומר, כן, הוא אומר, תראה, מה המשמעות עבורכם? בפועל, תרשה לי לומר לך, שאם לא היו שני בתי מקדש, לא היה ישו, העולם המוסלמי לא מכיר בקיומכם. בפועל, לא שהם מודים הוא לזה. הוא נשאר פרופה? גם אני לא הייתי במקומו יודע לומר, מה לומר. אנחנו מגיעים לקראת סיום, שאלה אישית. בעברך היית זמר בלהקת חיל הים, שרת את אדון עולם עם עוזי חיטמן. זכות גדולה. זכות גדולה, וגם אנחנו נהננו מהזכות הזאת. אתה מתגעגע על הימים ההם שבהם היית אומן וזמר, ואחר כך נהיית דיפלומט? אין תקדים כזה, אפרופו תקדימים. אני לא יודע אם מתגעגע היא המילה הנכונה, אבל מסתכל על זה בשמחה, בהנאה גדולה, אוהב לראות את מה שקרה. יכול להיות שאני חוזר לשם, עם כמה חברים מהבולטים. אתה כבר בפנסיה, מותר לך. עכשיו מותר לי. שמע, זה חיידק שלא עוזב. הבמה והשירה וההופעות. אז ייתכן שאולי פעם תזמין אותי. כי אתה צריך להגיד לצופים, היית דיפלומט מקצועי, לא מינוי פוליטי של קדנציה, אלא ממש קריירה קורס של צוערים, עשרות שנים. קורס צוערים מ-79, התחלתי ב-79. 40 שנות עשייה דיפלומטית, ועכשיו אולי נזכה לראות לך שוב על המסך הקטן בחברים בשירה, ביצירה? אני מקווה. יפה. עודד בן חור, תודה רבה שבאת אלינו. תודה שהזמנת אותי אלינו. כן. תודה לצופים היקרים שהייתם איתנו בתוכניתנו, מפגש אקטואליה, כאמור האורח היום, הזמר, האומן והדיפלומט בעיקר, עודד בן חור. אני אליהו בן און, שלום רב.